לא עזר דאבל דאבל של בינגהאם. מבחינת נס ציונה ניצחה במחזור הראשון, היחידי ששוחק נגד הפולה, תכף נדבר על המשחק הזה, אבל עכשיו כדורסל. כמובן שהפועל חיפה באזורית. אז תחת האזורית זורקים ממרחק, אז צופן משה יחטיא את הזריקה הראשונה שלו. אז ג'ורדן קולבין זה אחד השחקנים היחידים שחיפה הצליחה להביא. מה עושה ג'ורדן קולבין? מסתבך שם ובעיקר מאבד. בן משה פנוי בשביל לסיים את ההתקפה הזאת בלאב. ובן משה, אין לי מה להגיד. מישהו הגיע אליך, אבל אלעד חסין, חבר שלך, אימן כאן הרבה מאוד זמן, אמרו לך משהו? אף אחד מהם לא פנה. עם קרביץ עם שלשה שנזרקת בזמן וגם נכנסת לווייטהד, ויש לנו תוצאת סיום של רבע ראשון. מדי פעם יש פה איזה מבצע צבאי, אתה יודע, איזה שומר חומות או עמוד ענן. מוכשר, המון כדורסל, כמו שציינת לפני, בא ממכללה גדולה מאוד, סיטון הול, זה מכללה גדולה מאוד. אנחנו מסתכלים על לוינסון כבר, אופה. יפה מאוד. אנחנו מסתכלים על לוינסון כבר, ולמסור, והבנת המשחק, אבל את הדברים האלה, הפוסט-אפים, אתה רואה, יש פה פאול וסל, או שלפני, מתחיל את המחצית השנייה כמו את המחצית הראשונה, אבל אולקינס הגיע שבועיים אחורה, גם הצלחה של וייטהד, בן משה, יאנסי, סל ואווירה. בליגת ווינרסל גם ינקוביץ' כמובן, ולא רק הוא, קודם כל זורק, בבקשה, וקולע אבולוף גרשון, סליחה, גרשון וגורל ינקוביץ', היה צריך לזרוק גם מקודם, קבל ביטחון לאט לאט. אבל השני, שני היה מן גרשון. איפה היה הגמר? הגמר היה בדרייבין. מיסטייפ, אני גם לא בטוח שהוא יודע בדיוק שזה מה שכתוב לו על הגב. מגיר, שמע, היי דה מלך הסלים. ולגבי ההגעה של הזרים לארץ, חבר מביא חבר קלאסי. מול לוינסון, פנימה, החוצה, פנימה. וואו, איזה מהלך יש. צד שמאל יד שמאל. מה השם המשפחה שלך? לא, לא, אבישי סלונים שעושה פה הכל, התקן אותנו גם בעניין הזה. עוד שניות אחדות נקבל תוצאת סיום, אבל היא מובילה 9 הפרש, 15 שניות לסיום, ויש לנו פה מלך סלים במגרש הזה. מה הפועל תל אביב, בין השאר? מתי? כמובן שבהפועל חיפה ירצו אותו, עושה נקודות גם מול... וואו! גם מול, במשחקים קצת יותר... לנס ציונה, 82, להפועל חיפה. כן, אתה יודע, החזרה לשחק כדורסל היא מבורכת.